הטבע ממשיך להיות מזוהם בפסולת שורגת בעלי חיים, פולטת רעלים לאדמה ולאוויר שאנו נושמים, ומאיצה את התחממות כדור הארץ. והמצב רק הולך ומדרדר. אני נועם, כל חיי חונכתי על מודעות של איכות הסביבה ואהבה גדולה לטבע. מה שאני זוכר את עצמי ועד היום, אני דואג לאסוף פסולת של אנשים אחרים, תוך רצון אמיתי לשמור על סביבה נקייה ועל הטבע שלנו. במהלך השנים, הוואדי של היישוב בו גדלתי, הפך ליותר ויותר מזוהם. כך נולד הפרויקט, מי שאוסף לא זורק. היה לי מאוד קשה לראות את הוואדי שבו גדלתי מלוכלך ומזוהם, והחלטתי לקחת קבוצת ילדים ביישוב ולנקות את הוואדי. וכיום, לאחר יותר משנה, אני גאה להגיד שהוואדי נשאר ירוק ונקי. לאחר הצלחת הפרויקט המקומי, החלטתי לקחת על עצמי אתגר גדול ומשמעותי יותר. לנקות ביחד עם מאות ילדים מרחבי הארץ את כל יער בן שמן. היער היה מתונף ומזוהם ומלוכלך בערי פסולת אינסופיים, כשלא ידענו איך אנחנו יוצאים מזה. בהתמדה, נחישות ועבודה פיזית עם המון מצב רוח טוב, אספנו במשך שבתות רבות, פקק אחרי פקק, סיגריה אחרי סיגריה וכל פסולת שאתם רק יכולים לדמיין, עד שניקינו את כל היער. במו ידינו אספנו מעל לשלושה טון פסולת. הצלנו את הסביבה, את בעלי החיים, והכי חשוב, הטמנו מודעות שתישאר גם לדורות הבאים. לאחר ההצלחה הגדולה של ניקיון היער, החלטתי להוקיר תודה למאות הילדים שהשתתפו בפרויקט, ולהקים מיצג אומנותי ענק של כדור הארץ, שאותו ניצור מכל הפסולת שאספנו. פניתי לאומן הבינלאומי איתי זלייט, שנרתם יחד איתי למשימה החשובה. נועם פנה אליי. הוא אמר לי שהוא אסף 5,000 פקקים ביחד עם מלא אנשים טובים שרוצים לנקות את הטבע שלנו. אני חשבתי שזה רעיון מדליק, לעשות מהדבר הזה אומנות. אני רוצה לעשות גלובוס של פעם. אחד לאחד מדויק שעליו יש התרחשות עם הפקקים האלה. אני מדמיין משהו גדול, ענק, אינטראקטיבי, שאנשים יכולים להגיב אליו, להפעיל אותם. הורים באים עם הילדים, רואים את הדבר הזה, שיזיז להם משהו בבטן. המיצג ימוקם במקום הומי אדם ויהווה מוקד עלייה לרגל לבתי ספר, עמותות, מכינות ותנועות נוער. בזכות המיצג נצליח להעלות את המודעות והחשיבות של שמירת כדור הארץ. אני מזמין אתכם להצטרף לפרויקט החשוב הזה. כל תרומה שלכם תעזור להנציח את פרויקט שימור איכות הסביבה ולהנחיל לילדינו את המורשת של שמירה על עולם נקי, ידידותי לסביבה ובריא.